ריקוד של איציק סעדה, שנקרא זמר לחג. מתחילים על קו המעגל בצדות חילוף. 1, 2, 3, 1, 2, 3, דילוג, סיכול חיתוך, 1, 2, 3. ממשיכים לאחור, דילוג וענפות. 1, 2, 3, 4 פנים למרכז. פנים למרכז, ממשיכים, מצידה, בקפיצות. 1, 2, 3, שמאל, 2, 3, נשארים עם הגב. משקל, משקל, דילוג, 3/4 וסיבוב אחורה, שמאל, ימין אחורה, וחילוף 2 לאחור. חלק ראשון, מההתחלה, together and. צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, דילוג, and, צ'ה צ'ה צ'ה, ימין ושמאל, וימין ושמאל. 1, 2, 3, 1, 2, 3, משקל, משקל, דילוג, שמאל, ימין, ו-1, 2, 3. חלק ראשון, פזמון. נכנסים למרכז בדילוגים, כמו ברוע הקטנה. 1, 2, 3, 4, ויוצאים החוצה. 2, 3, 4. חילוף סיכול, קדימה. 1, 2, 3, 4. בצימוד עם ניטור, 3, 4. ממשיכים. רוץ, רוץ, דלג. וסיבוב שמאלה, סיבוב חזרה. 2, על שמאל. נעשה את זה ברצף, למרכז, אין. 1, 2, 3, 4, לצאת. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ורוץ, רוץ, קפוץ. 1, 2, בפיסוק וקפוץ. עם המוזיקה, זמר לחג. חגם, חגם, חגם.